בוקר טוב, ברוכים הבאים לפודקאסט מדברים על מגבלות. בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר טוב, מה שלומך? חתם. איך עבר עליכם השבוע? וואי, עבר שבוע. ברוך השם, מעולה. עובר מהר. פורים שבוע תמיד קצר, שמח. איזה כן. כיף. כן. סגי נכנס לבית. מזל מזל טוב. כן, לאט לאט. יפה. כן, עובר תודה. לבן? תזמין את יערה לחנוכת בית. אבל בכיף. ברור. תעשה לך סדנת פרלינים. כן, אז אתם יודעים מי יהיה פה היום? חוץ מיערה שתכף אנחנו גם נדבר עליה. יערולה. יערולה. דורון. כן, דורון, נכון? כן, כן, דורון. דורון, יש לה סיפור מאוד עוצמתי ומרגש, אני מחכה לפגוש אותה. אבל עכשיו יש לנו פה אורחת שאני מתרגשת שהיא פה לידי. אנחנו מכירות כבר כמה? 4 שנים? משהו כזה, מהקורונה. 4 שנים. הצלת את חיי בקורונה. יואו, איזה הצילה את חייך מטורף. בקורונה, מה היה ממש. אז בקורונה? רגע, מי את יערה? מי את? כל העולם צריך להכיר אותך. למרות שחצי מדינה, או אפילו 3/4 מדינה מכירה את יערה. בטוח. אפילו ראש הממשלה. תלוי איזה. ראש מה, הממשלה זה הקודם. הקודם? זה שהיה בנט. שנה כאילו באמצע? בנט, תזמין ממני שוקולדים פעם. מגניב. היה קטע וכל עורף. השרים מקבלים שוקולדים של איזה יערה מלחיץ. קקאו הביתה. מאוד מלחיץ, כן, עשו לי חתיכת שיימינג, כי שלחתי לבנט. כי שלחת לבנט את מי, החבר'ה האחרים כאילו בפוליטיקה? כן. שבנט ושוקולדים פרסם שהוא קיבל שוקולדים, כי הוא רצה לפרסם שאוהבים אותו, אז הוא שלח לעצמו בכלל, אז עמית סגל גדל איתי ביישוב, אז הוא שאל אותי מי באמת שלח לי את השוקולדים. או, היה קטע מאוד מצחיק. כשאני מזמין שוקולדים זה לא קורה לי. לא יודע, אני פשוט אוכל אותם וסיימתי כאילו. פתאום אז נהייתי ויראלית בטוויטר, דווקא היה. וואי. היה מגניב. קטע מצחיק. יפה. אז ספרי לנו קצת על יערה, על מה זה יערה קקאו, שככה בנט קנה ממנו שוקולדים. יער הקקאו זה מפעל חיי, זה מפעל שוקולד, אבל הוא מעבר למפעל שוקולד, הוא ממש מפעל אהבה. אנחנו גם מייצרים שוקולד מדהים, בטעמים נורא נורא מיוחדים, קסיס, קסיס? הטעם של עסקה. תסבירי מה זה והקינוח קסיס. שעשיתי בתוכנית של קשת 12 היה קסיס. ואז אחרי התוכנית, שהיא עלתה קודם כל החיפושים בגוגל של הקסיס היה מטורפים, את זוכרת? כן, כן, ואז... ואז היה לה מן הסתם כבר שוקולד קסיס, כי יש לה מלא טעמים. כל מה שעולה לך בראש יש לה, ואז גם המחירות אצלה עלו, פתאום שראו קסיס, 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 אז זה היה מטורף, כי לא היה אייפ משוגע על הדבר על הזה, הקסיס. קסיס. על הקסיס. גם אף אחד לא ידע מה זה. אני לא יודע מה זה עד גם עכשיו. אני בעצמי לא ידעתי מה פירות זה. יער, פירות יער שגדלים בצרפת, הרבה מכירים את הליקר, ליקר קסיס, כן. אבל יש לזה צבע מטריף. אז בטח סגול יקר כזה. בטירוף. זה טבעי. לא? אנחנו משתמשים באבקת קסיס, זה פרי מיובש, בלי צבע מאכל, זה פירות מיובשים בהקפאה, רק בזה זה אנחנו תהליך משתמשים. משוגע שהם עוברים. כן. איזה מגניב. יש לנו גם פטל, גם קסיס, גם תות, פיסטוק, מלא צבעים של שוקולד. נהייתי רעב. שוקולדים מגניב, מדהימים, כן. אבל באמת שזה שוקולד שהוא מעבר לשוקולד. שוקולד- מאיפה התחילה אבל לשוקולד? לשוקולד? אני הייתי עורכת דין קודם, תמיד אני מספרת בסדנאות למה הפסקתי להיות עורכת דין ונהייתי שוקולטיירית, כי עורכי דין לוקחים משהו רע והופכים אותו לעוד יותר רע, ושוקולטיירים לוקחים משהו טוב והופכים אותו לעוד יותר טוב. מאי, משפט חזק. אז באמת שוקולד זה חומר גלם מדהים. אתה יכול לעשות ממנו כל דבר, וזה הכי פשוט בעולם. זה כמו עפרונות, זה כמו לצייר בעיפרון. כאילו אתה לא, זה בלי קמח, שמן, ביצים, סוכר. זה רק שוקולד, אתה קצת מוסיף לו, קצת קסיס, קצת אגוזים. קצת קסיס, כן. קצת תבלינים. טיפה, וזה כבר משתנה לגמרי. כאילו משחק אינסופי בממש מעט חומרי גלם. זה דבר מדהים, שוקולד. את זוכרת הרגע שהחלטת אני לא עורכת דין, אני הולכת להתעסק עם שוקולד? קרה איזה משהו? הופעתי הרבה בבית משפט עליון, וכבר עשיתי שוקולד בתור תחביב. אוקיי. ואז ראיתי ליד בית המשפט פסיפלורה ועלים של טימין, התחלתי לדמיין איך אני מכינה פרלין טימין ופרלין פסיפלורה, כל פרי שראיתי, כל תבלין, גרם לי לחשוב על הטעם הבא של הפרלין שאני מכינה. ואז שאלתי אותי, מה אני עושה פה בעולם הזה שאין מה לעשות בו, כאילו, לא משנה מה אתה עושה, אתה לא מזיז כלום. כל העורכי דין האלה רק תוקעים את המערכת, מייצרים איזו מערכת שאין בה כלום, ואני נולדתי למשהו יותר גדול מזה, אני צריכה להשפיע על העולם. אז החלטתי שאם יהיה לי רעיון מדליק לשם, אני מקימה מפעל שוקולד, ואז כבר הכנתי בתור תחביב, סיפרתי, ואחד הספקים שלי קוראים לו מרק קייק, וגיליתי שהשם שלו זה מרק. אמרתי, אם מרק קייק זה מרק, דומה, אז יערה אז ויערה אני צריכה קקאו. להיות יער המשהו, אמרתי בהתחלה יער השוקולד,
ואז זה נהיה יער הקקאו, כי הייתי אז, כל הזמן ניסיתי להכין שוקולד מפולי הקקאו עצמם, בין טו בר, אז ככה זה נהיה יער הקקאו. בתור ילדה גם היית מתעסקת במטבח ומכינה... נורא אהבתי לאפות, אבל באמת דברים פשוטים. שוקולד יש משהו פשוט. לא מורכב מדי, לא... אני תמיד מתלהב מזה ששמים אותו על ה... הטמפרור. הטמפרור. ואז אתה עושה צורות, זה לא פשוט, אבל זה... כאילו ברגע שעשית את התהליך נכון, את הטמפרור הזה נכון, אתה לא מתחיל להתעסק. זה לא לקום ב5 בבוקר, להטפיח קמח, להטפיח בצק. לשבת וללוש ולהתעייף. כאילו אומרים לי, פרלין זה יקר, אני אומרת, מה יקר? זה עולה כמו קורסון, אבל קורסון זה כל כך הרבה קלוריות, זה כל כך הרבה קמח, מה צריך? תאכלו רק את הכי טוב, רק את המילוי של הקורסון בתוך פרלין. זה הטוב בפני עצמו. וגם מבחינה יצירתית, אתה כאילו יוצר משהו נורא פשוט, תמיד שואלים אותי בסדנאות, רגע, זה צריך לעבור אפייה, זה צריך לעבור בישול, זה לא צריך לעבור כלום, זה מטומפרר, אתה עובד עם זה, זה מוכן. זה דבר מדהים שוקולד. כאילו, את צודקת שהטמפרור עצמו הוא מורכב. תמיד בתוכניות בישול הם מגיעים פתאום לטמפרור, מתחילים להסתבך. כן, זה מה שאני רואה. כי הם לא יודעים איך לעשות את זה. אבל אם היית עושה את זה, כן נכון, או שהייתה לך מכונת טמפרור, אז זה הכי קל בעולם לעבוד עם זה. אז זה סתם נראה קשה כאילו? זה הכי פשוט בעולם. זה בדיוק מה שיפה בזה. לכן שוקולד זה כזה חומר גלם מופלא. ואז זה מחבר לסדנאות. מה קורה בסדנאות? סדנאות מכינים פרלינים. אוקיי. בהמון טעמים, יש לנו טעמים ממש מיוחדים. בזיליקום, צ'אי מסאלה, פסיפלורה, קרמל מלוח. כל אחד יוצא עם איזה 30 ומשהו פרלינים, כן, נכון? עסקה העבירה אצלנו סדנה אחרי התוכנית היא העבירה סדנה, עשינו סדנת קסיס פיסטוק. יפה. הכנו תבניות קסיס ומילוי פיסטוק, ועשינו כל מיני שילובים של קסיס ופיסטוק. הסדנאות זה תחום מדהים. אני קראתי ביקורות, כאילו ניסיתי ככה, גוללתי עלייך וראיתי, ואנשים כאילו בוואו מהחוויה. כן, אם זה זוגות, אם זה עם ילדים, כאילו באמת החוויה היא מענה. מעבר להכין את התוצר. כל החוויה בתוך העשייה היא... זה להיות חלק אנחנו היום חיים בעולם שפע. אין לנו בעיה של אוכל. אנחנו לא אוכלים בשביל להיות מוזנים. אנחנו לא צריכים את האוכל כאוכל. אנחנו צריכים אותו כחוויה, כהרפתקה מסוימת, משהו שמסעיר אותנו מעבר לקלוריות, מעבר לאוכל עצמו. אז בסדנה אתה גם מקבל את המוצר, אבל אתה גם חווה את ההכנה של המוצר. לא סתם הסרטוני טיקטוק האלה של לבוא למפעלים ולראות איך מכינים דברים עובדים כל כך טוב. כי אנחנו מחפשים כל הזמן להיות חלק ממה שאנחנו צורכים, ממה שאנחנו עושים. וככה בעצם התחברתי לעסקה. אז איך הכרתם? וואי, זה מצחיק. לפני 4 שנים טובות. הייתה קורונה. ואני חליתי בקורונה. ואני לא אוהבת להיות לבד. אז הלכתי למלונית. מלונית באשקלון. יאללה, אתה רוצה להמשיך? אני בעלי רופא, אז הוא נורא נבהל שאני חולה בקורונה. שאני לא אדביק, שאני לא זה. אמרתי לו, טוב, אני הולכת למלונית קורונה, לא רוצה שיתייחסו אליי כמו אל מצורד, אני רוצה להיות עם אנשים כמוני. ירושלמית שנוסעת לאשקלון. היה מקום רק באשקלון, בא איזה אמבולנס כזה, עם הפרדות. כן, עם החליפת חלל הזאת. היינו כאילו איזה מצורעים שם במלון קורונה, איזה הזיה. זה היה לפני מיליון שנה, הדבר הזה. לקחו אותי למלון הזה באשקלון, נתנו לי איזה חדר, וואי, חטפתי שם דיכאון. גם הרגשתי נורא רע בימים הראשונים של הקורונה. הייתי ממש חולה. היה לי חום גבוה זה גם הדור הראשון שהקורונה הייתה רעה. גם הרגשתי בדידות כזאת. הסתכלתי במלון קורונה הזה, כזה מבחוץ, אמרתי, מי האנשים ההזויים האלה שנמצאים פה? מי בא למלון קורונה? חסרי בית, מה אני עושה פה? פשוט שכבתי במיטה ובכיתי, הגעתי ביום חמישי. ואז לקראת שבת המשפחה שלי נורא דאגה לי, הילדים שלי שלחו לי, בישלו לי, הכינו לי חלות, שלחו לי שוקולדים, עם מישהו נוסע לאשקלון. ואז איכשהו הרמתי את עצמי להדליק נרות שבת ולהתפלל מנחה, ופתאום ניגשה אליי מישהי, אמרה לי, שלום.
מי את? רוצה להצטרף אלינו? ככה הגיע לפודקאסט. ואז... אני כבר הייתי עם מלא חברים שם, מלא חברות, היינו חבורה כזאת. היא ניהלה שם את כל החבורה, כולם היו חברים שלה. הרוסים, האתיופים, החרדים, החילונים, הגויים, כולם החברים הכי טובים של עסקה. לא משנה מי, לא משנה מאיפה. כאילו הכרתי את כולם, זה היה מלון גדול, וכולם היו, זיהיתי את כולם. גם ישבתם שם הרבה זמן. פעם זה היה כאילו בידוד, זה שבוע פלוס. ואז אני רואה מישהי שיושבת לבד, עם כובע. אני כזה, רגע, יש שם מישהי חדשה, אני כבר מגיעה. ואז הלכתי אליה, וזהו, משם הכל היסטוריה. ואז הזמינה אותי לסעודת שבת איתם, ופתאום אני רואה שכל אלה שנראו לי כאלה, אנשים מוזרים וזה, כל אחד שם נשמה, כל אחד עם סיפור, איזה אנשים מדהימים. היה שם אחד כזה יזם כמוני, מיד התחלנו לדבר על עניינים עסקיים, עסקה בכלל, אמרתי לה, מה את חייבת לפתח את הרעיונות שלה? וואי, יש לך מפעל שוקולד, אני לא מאמינה, אני קונדיטור, וזה עוד שהייתי ממש יחסית בהתחלה. אתה בלי יותר מדי ביטחון, ואתה מעלה דברים ולא מעלה, הכל כזה מדיום. זה נתן לך תמריץ? כן. ההיכרות הזאת לעולם הזה? ממש. וביום האחרון שהיינו במלון, אמרתי לה, יערה, אנחנו חייבים לעשות סדנה לכל חברי המלון. ואז אני אמרתי זה גם בכתבה, היא הפעילה את כל העובדים המטורפים שלה, ובאמת, הביאה לנו מלא פרלינים ושוקולדים, ועשינו עשיתי סדנה שם במלון, וזה פשוט חיבר כל כך הרבה סוגי אנשים שזה משוגע. זה היה משוגע. כל עם ישראל שם היה במלון קורונה. כן. ואת חיברת אותה עם השוקולד, תמיד אגיד את זה שמתוק ואוכל, במיוחד שוקולד זה משהו שמחבר. כאילו אני אומרת שלא רק בתקופה שהיא מורכבת כזה, אז כולנו מתחברים, אלא אפילו מהדברים הפשוטים האלה, כמו שוקולד. זאת אומרת, לא צריך סיבה מיוחדת. כן. לא צריך סיבה מיוחדת. זה היה מדהים, החוויה במלון קורונה, פתאום לפגוש את עם ישראל האמיתי, התרגלתי לירושלמים, לכבדות הזאת, פתאום אנשים מהדרום רואים את הדברים כמו שהם. איך הקורונה השפיעה על העסק? הגדילה אותו. הגדילה אותו. מאוד, כן. פתחתי אתר אינטרנט, פתאום התחיל להיות צונאמי של הזמנות. וואו. ועכשיו במלחמה אותו דבר. חשבתי, בכלל, כשהתחילה המלחמה לא רציתי בכלל למכור שוקולד, רציתי רק להעביר סדנאות בהתנדבות. אוקיי. הבת שלי מורה חיילת עם מפוני בארי. אז באתי אליהם כמה פעמים לסדנאות, באו אליי לסדנאות. אחת החטופות הגיעה אליי לסדנה. איך החוויה? אבל אז הבנתי שצריך אותי בדיוק בתקופה הזאת, צריך אותי. יש לי חיות יער, אתם רואים שם על השקית. המיתוג שלי זה חיות יער. בתחיל בחיות יער, עכשיו זה כל מיני חיות. אז הייתה לנו לביאה, עוד לפני המלחמה. עשינו מארז לביאה, פתאום הלביאות, אין, לא משנה מה, 3 ימים נגמרים לנו כל הספלים של הלביאות, מדפיסים חדשים. כולם מזמינים לביאות לאנשים שבעורף. וואו. ואנשים אומרים לי, זה איזה רגע כזה של משהו טוב במציאות הזאת, איזו בועה של טוב, השוקולד של יער הקקאו. ופתאום אני מבינה כאילו את הבעיה שהעסק שלי פותר. כאילו שעכשיו צריך אותי, עכשיו אני צריכה להיות, אני לא יכולה עכשיו להיעלם. למרות שעם כל מה שקרה, כולנו רצינו להיעלם. גם אף אחד לא היה שופט אותנו אם היינו נעלמים. כאילו כל אחד בתוך איזו בועה כזאת של אירוע שהוא לא יודע איך להכיל אותו. כן, רק רוצים לטמון את הראש בכרית ולא לצאת מהמיטה 10 שנים עכשיו. אז אם כבר להיות במיטה, לאכול פרלינים. אבל לא, דווקא אני מרגישה עכשיו שיצאתי לחיים חדשים, כמו שעסקה, זה העירה אותי בקורונה, שזה לא, המשבר הזה הוא הזדמנות לצמיחה, אנחנו לא נשאר בחושך לנצח. נכון. וככה גם עכשיו במלחמה הזאת, כאילו מצד אחד אני מרגישה את החושך ואת התהום הענקית הזאת, מצד שני אני נזכרת במלון הארלינגטון הזה, ואיך המשבר הנוראי הזה הפך לאיזה פריחה מטורפת, ולחברות שלנו ולקשר בינינו. איזה מדהים. זה מדהים ממש. חיבור אמיתי כזה גם בין שתי נשים, אבל גם בין חלקי העם. את גרה בירושלים, ועסק בירושלים בלי קשר למלחמה ולקורונה זה משהו שהוא מאתגר. זאת אומרת, המציאות שם היא לא... אני על עצמי לפחות, כל פעם שאני צריך לנסוע לירושלים, מחפש תירוץ לא לנסוע. כאילו, אני מפחד. היה לי פעם אחת שהעזתי לנסוע, והייתי צריך להגיע לכותל,
ואז לא היה ווייז, היה לי GPS כזה, אייגו או משהו, שהוא לא היה הכי נחמד, והוא לקח אותי דרך ואדי ג'וז. ואיך שבאתי לרדת ירידה לוואדי ג'וז, זרקו עליי אבנים בכביש שם. לא הגעתי לכותל, הסתובבתי, חזרתי הביתה. אבל כאילו, אז אני לא מתקרב לירושלים. ואז אני חושב כאילו לפתוח עסק בירושלים עם הקושי. אני בטוח, כאילו, את תגידי את זה, אבל בטח זה בא ממקום של שותפות ואחדות וחיבור בין כל החלקים של האוכלוסייה. מדהימה. עיר מדהימה. כולם אומרים לי את זה, למה אני לא רואה את זה? יש לי חנות בשוק מחנה יהודה, אין שוק כזה בארץ ולדעתי גם לא בעולם. איזה שוק מטורף, איזה אנרגיות יש שם. נכון, יש פיגוע, פתאום השוק מתרוקן תוך שנייה. אבל אנשים כאילו באים לשם באמת בשביל חוויה, ולכן יער הקקאו נורא מתאים לשם. כי יער הקקאו, אמרתי, הוא לא רק שוקולד, הוא איזו חוויה נורא עוצמתית. בשוק אנחנו נותנים מלא טעימות, כאילו יש שם אווירה מחשמלת בחנות. חייבת לבוא, חייבת. אני הרבה פעמים עברתי לידכם, אני למדתי 2 בהדסה בירושלים, אז הייתי המון בשוק, כבן אדם שגם אוהב מאוד לבשל. תמיד האווירה בשוק היא כזאת, לא יודע, קסומה כזאת, אי אפשר להסביר את זה גם. אני לא הייתי. כל אחד עם החנות המיוחדת שלו, ואתה עובר ואתה מקבל את הכאפה הזאת של הריח, ואז כאילו... אנשים גם באמת נושמים את העסקים שלהם. זה כל כך חוויה אחרת. זה מקום כזה באשר עם הגבינות, והשוק קפה עם הקפה, והחנויות תבלינים, והחלבה, ואני עם השוקולד. והגומי. איזה גומי? נכון, גומי. על סוכריות. וואי, זה מחלה. למה, בירושלים זה יותר טעים כאילו? בשוק זה חזק. אני חושבת שכן. כן. השפע עושה את זה, אתה רואה מלא צבעים וואי, זה מדהים. שוגע. ראיתי שגם את, מעבר לכמה את מחוברת לשוקולד ולתוך העומק של הדבר הזה, את מתייחסת לכל האוכלוסייה. זאת אומרת, יש שוקולד שמיועד לאנשים עם סוכרת, ויש לאנשים שהם טבעונים, ויש ללא גלוטן. זאת אומרת, גם בזה יש לך איזושהי ראייה שאני לא רואה אותה במקומות אחרים. השוקולד שלנו כולו הוא ללא גלוטן, ואני נורא חשוב לי להיות נגישה לכמה שיותר אנשים. אז גם מבחינת כשרות, יש לנו כשרות מהדרין, הכל חלב ישראל. באמת שכמה שיותר סוגי אוכלוסייה יוכלו ליהנות מזה. אני בדרך לפתוח קו אחד של בדת צדה חרדית, לא כל המוצרים שלנו, אבל הרבה מאוד מהמוצרים שלנו. וואו. כי גם לחרדים מגיע לנו. זה לא הופך את זה להיות יותר קשה? כאילו בטעם? הקשר הוא יותר קושי. הכשרות מהדרין דווקא לא יוצרת לי קושי. היא עושה לי דווקא, אני מרגישה שהיא מטיבה איתי. כי לפעמים אני לא יכולה לקנות מחית אגוזים, עסקה מכירה את זה מהקונדיטוריה, כי זה על קו ייצור של חלבי. אז אי אפשר להשתמש במחית אגוזים הזאת, כי זה החלבי, זה כבר לא חלב ישראל, ואז זה לא מהדרין. אז מה זה גורם לי? לייצר את המחית אגוזים בעצמי. אז יש לי מחית אגוזים הכי טריה בעולם, ומחית פיסטוק הכי טריה, כאילו, זה פשוט גורם לי שהמוצרים שלי יהיו יותר טובים, ולא פחות טובים. בגלל שאני צריכה את כל המוצרים לייצר בעצמי מהבסיס. זה חריצות. בגלל הבעיה הזאת של הכשרות. אז כן, לפעמים זה יותר יקר, ויותר השקעה, אבל בסוף מגיעים למוצר גם יותר טוב, וגם בכשרות יותר גבוהה. אני לקחתי את זה להנגשה של הבית, נכון? זה כמו נגישות. להנגיש את הבית. ממש כמו נגישות. ואז אנחנו חושבים, כאילו, זו עבודה יותר קשה, אבל אז יוצא לנו גם, כאילו, תוצאה הרבה יותר טובה. לחיים אחר כך. גם אנשים שהם מזדקנים צריכים בית נגיש. נכון. בית שכולם יכולים להיכנס אליו. כן, יש משהו בסי הזה, שהוא מחבר את כולם. של אני נגיש. אני רוצה להיות פתוח לכל סוגי האוכלוסייה. העסק שלך, כמה עובדים יש בו? 45. וואו. יש עובדים עם מוגבלות? המון. זה חלק מהערכים שלי. אוקיי. אני תמיד אומרת שכולנו עם מוגבלויות. גם אני. ולא באת מהעולם הזה. בתור עורכת דין התעסקתי הרבה בנגישות. אז את מכירה את עולם המוגבלויות. כן. עבדתי גם עם בני נוער בסיכון, עבדתי עם אנשים עם מוגבלויות. אז אולי תהיי עובדת סוציאלית. תמיד הייתי אומרת שאני עורכת דין עם נשמה של עובדת סוציאלית. כן, כן, הדיבור שלך הוא דיבור של... אז אמרו לי, הפוך, את עורכת דין עם שכר של עובדת סוציאלית, כי תמיד לקחתי את הדברים שלא מרוויחים בהם כלום. אבל אני מחוברת לעולם הזה לעומק, מבפנים. אני לא מצהירה יותר מדי על זה שאני מעסיקה אנשים עם מוגבלויות, כי זה לא משנה בעיניי. כאילו מה, יש מישהו מאיתנו שאין לו מוגבלות?
אז מה זה משנה? מוגבלות פיזית, מוגבלות נפשית, כאילו... אבל את מודעת לפער שהחברה לא רואה את זה. זאת אומרת, בחברה כן יש איזשהו צורך שהם יראו את זה, כדי שהם יתייחסו לזה בעסקים שלהם בצורה שהיא יותר מטיבה עם האוכלוסייה. בדיוק הבוקר חטפתי ג'ננה על המדינה. יש עמותה שנותנת לי, כאילו, נותנת איזה תקציב על העסקת אנשים עם מוגבלויות. משגעים לי את השכל עם מלא מסמכים, חתימות עורך דין, רק כדי לקבל איזה תקציב קטן. עכשיו שואלים אותי, אומרים לי, תשלחי אבחון של העובדת שלך, מאיזה מוגבלות היא סובלת. איך אתם רוצים אני אשלח לכם אבחון? שאני אשאל אותה? מה מעניין אותי המוגבלות שהיא, כאילו, גם אנשים לא סובלים ממוגבלות, הם חיים עם מוגבלות, מה זה הדבר הזה? יודעת כמה פעמים אומרים לי, תרגיש טוב? אתמול אמרו לי פעמיים. אמרתי, אני לא חולה. יש משהו. כולנו יש לנו מוגבלויות, אנחנו אנשים שצריכים לאכול, ללכת לשירותים, יש חולים כרוניים, כל מיני בעלי רופא אונקולוג, הוא מטפל באנשים, סרטן זה מחלה שמלווה אנשים לפעמים לכל החיים. בסדר, אנשים חיים עם גבולות. יש אנשים שהגבולות האלה הם מוגבלות שלפעמים נראית בכל מיני צורות, וההתייחסות לזה כמישהו שונה, אני בכלל לא בוחנת, לא מעניין אותי, אומרים לי יש לנו עובד עם מוגבלות, לא מעניין אותי המוגבלות שלו, מעניין אותי אם הוא מתאים לתפקיד או לא. מישהו שצריך לעשות תפקיד בעמידה, והוא על כיסא גלגלים, אז הוא לא יוכל לעשות תפקיד בעמידה, אבל זה הדבר היחיד שמעניין אותי. אם מישהו יש לו דיכאון, אבל הוא מצליח לקום לעבודה ולעבוד בכל המרץ כי הוא רוצה לצאת מהדיכאון, אז זה מצוין בשבילי וזה טוב בשבילו, וזה לא מעניין אותי המוגבלות המוגדרת הזאת, ואם יש את האישור ואת המסמך בביטוח לאומי שיש לו את המוגבלות. מדהים. היום כתבתי למשרד הממשלתי הזה, שאמרו, אני לא רוצה את המלגה שלכם, לא רוצה להתעסק איתכם יותר, אל תיתנו לי כלום, לא רוצה, אני רוצה את העובדים הטובים שלי, בגלל שהם עובדים טובים, לא בגלל התקציב שלכם ולא בגלל המלגות שלכם, ואני מעסיקה אנשים בשכר תמיד יותר גבוה משכר מינימום, שכר הוגן, לא רוצה התאמות, לא רוצה כלום, שהמדינה תתייחס. את עושה מה שהמדינה לא עושה, באמת, כי המדינה באה ואומרת לאנשים עם מוגבלות, צאו, תעבדו, תעשו, ולוקחת קצבאות ומקזזת, ומורידה בעצם, היא לא מעודדת לעבודה, היא עושה הפוך, ואז כאילו יש את הצד של המעסיק שגם אותו הוא חלק בעניין שצריך לעודד אותו לזה, וגם באים ומבקשים מבחונים של עובדים. לא ברור, זה מזכיר לי שהייתי צריך לטוס לחול, סיפור אחר, אבל על אותו הקשר, והייתי צריך הנגשה במטוס, אם זו נראה לי סיפרתי לך. ואז ביקשו ממני אישור רפואי מה הנכות שיש לי. סליחה, שלחתי לך את תעודת נכה שלי, אתה צריך לדעת מה יש לי, מה הרקע שלי? באיזה זכות אתה תיגע בחומר הרפואי שלי? למה אני צריכה לשאול את העובדת שלי? מספיק הייתי צריכה להחתים אותה על המסמכים האלה. כל כך הייתי נבוכה לבקש ממנה לחתום על המסמכים האלה. תחשבי מעסיק אחר, שהיה כן עושה את זה, ופונה. מה זה עושה לעובדת? איזה סיטואציה זה מעמיד אותה? מה זה יכול להשפיע על זה? יכול להוריד אנשים מהעבודה. אתה חוזר הביתה עם תחושה, אולי מעסיקים אותי כי אני מגבלה, עושים לי טובה, מרחמים עליי. אולי עושים את זה בשביל המענקים שהמדינה נותנת, מנצלים אותי. כאילו הראש יכול ללכת למלא מקומות, ובסוף זה הכי פשוט שיש. זה פשוט גוף טיפש, שמבקש דבר שהוא טיפשי, כדי לתת איזשהו מענק שצריך לתת אותו בלי כל המלחמה הזאת. כאילו זה הסיפור. צריך פשוט לחנך את האנשים, לא לראות מוגבלות, לראות בן אדם, כמו כל מגבלה אחרת. אבל זה בעיה, כי תמיד יש את הסטיגמה הזאת שכביכול אם אתה עם מגבלה, אתה תעבוד יותר גרוע, תעבוד יותר איטי, יהיה לך משהו שהוא תחסיר יותר. כן, זה בדיוק זה, והרבה פעמים לא מסתכלים איפה זה יכול לבוא הפוך. אם אני בגלל שאני כביכול עובד רק עם גוף עליון, אז אולי הגוף העליון שלי יותר חזק, כי אני צריך לפצות על זה, אז אולי דווקא אני אעשה את העבודה יותר מהר. והרבה פעמים כאילו לא חושבים על זה, או לא מנסים לעשות טיפה מאמצים, כן לבוא ולעשות משהו שיכול לעזור. אני נגיד שחיפשתי עבודה הרבה זמן, הרבה עבודות אתה מגיע, יש מדרגה בכניסה. אז לא יבוא עכשיו, בוא נעשה איזה שיפוצון קטן, נעשה רמפה, פשוט לא מתאים. או שפשוט גם הרבה פעמים כתבתי קורות חיים, את זה, שורה ראשונה החלטתי, אני רושם אני אדם עם מגבלה, ופשוט יצא לי שיחות עם אנשים שלא קראו את זה. אז כאילו, אמרו לי, בוא תתלה דברים, וכאילו... אבל זה גם אומר את זה על משהו שרשמת. זה כאילו, זה כזה, מצחיק אותי לפעמים. כי זה שאלה, אם אתה רושם יש לי מגבלה, או שאתה לא רושם יש לי מגבלה. כאילו מי צריך לדעת, מה זה דייט, אני יוצא עם מישהי? אני חושב שחייב לרשום. אם אתה שולח קורות חיים... אם המשרה היא מתאימה, אתה נציג טלפוני, מה אכפת להם אם אתה על כיסא, קביים? לא יודע, אני בראש חייב להגיד את זה, כי אם אתה עכשיו, מן הסתם אני שולח קורות חיים. זה לא שאני בא עכשיו לפגישה עם בן אדם,
ואז הוא רואה. אם אני שולח את זה, אז חשוב שידעו את זה. כי פתאום המקום לא נגיש, או לא מסודר, או יש תאים קטנים, או לא יודע מה. זה משהו שהם צריכים... יש חובת נגישות היום. אתה יודע שזה לא קורה בתכלס. כן. זה, לא יודע, זה מבחינתי זה משהו זה חלק ממני, זה אני. הרבה פעמים אנשים בוחרים להתעלם מזה, אז שיהיה שורה ראשונה. יש לך בעיה מההתחלה לראות את זה, אל תעסיק, מה אני אעשה? נכון? יש לי סיפור מאתמול, עובדת שלי, באחת המסגרות, עברה תאונת עבודה, וקיבלה אישור מעובד תעסוקתי שהיא לא יכולה לעבוד בעמידה. ואני כמנהל טוב התחלתי לבדוק מה אני עושה עם אותה עובדת, מבחינת זה. והתשובה שקיבלתי זה ישר תוציא אותה, יש פה אובדן כושר עבודה, נכות מעבודה, תפטר אותה, שימוע. ואני, רגע, כאילו, לאן אתם רצים? אולי יש לי מסגרת אחרת שיכולה להתאים, לקבל אותה לעבודה, בישיבה לצורך העניין שהיא תוכל לעבוד. זאת אומרת, זה משהו בתפיסה של החברה הישראלית, של ללכת לקיצון, לא לחפש את המקומות, את התועלת בכל אדם ובכל דבר, בכל מצב שנמצאים בו. וזה מתבטא בכל דבר. וזה יכול להתבטא בזה שמבקשים ממך את האישורים האלה, או אתה שצריך להרגיש, אתה צריך לרשום שאתה עם מגבלה. כאילו אני חושב שלא. אם אני בא למקום עבודה, והמקום הזה מחויב לנגישות, ואני הולך לעמוד מול מחשב ולשבת, אתה תפגוש אותי, אתה תראה אותי עם קביים, אתה תראה אותי עם כיסא, כאילו... לא, הבין אותך, זה גם גישה. זה אמור להיות שם. אתה יודע גם מה זה יכול לגרום? זה יכול לגרום לזה שהוא יסתכל על זה, ואולי הוא יוותר עליך כי הוא יפחד להיכנס לזה. כי יש משהו בכתב, זה כמו שאנחנו שולחים הודעה בוואטסאפ, והרבה פעמים מבינים אותנו לא טוב, על אותו רעיון, כאילו זה יכול לחסום אותנו במקומות. אני אומר, קודם כל אני ככה וככה וככה וככה, אחר כך אני כאילו הסיפור של הכיסא. תבוא לרעיון, מקסימום תרוויח איזה סיפור גדול שאתה יכול לפוצץ אותו, כי לא קיבלו אותך כי אתה זה, ולעשות איזה, ללמד את המעסיק הזה. לא, שיראה אותו ויראה אישיות מדהימה, ויראה אדם חכם, ויגיד וואלה, כאילו... אני שמח שהכרתי אותך, אולי שינית לי גם משהו במחשבה, בטוח. אני חושבת שאתה בכלל, לדעתי, אתה עושה הרבה דברים. לא יצא לי כל כך לדבר איתך ישירות, אבל מליאורה. אני חושבת שאתה משנה משהו בתפיסה, וזה חשוב. אתה מרגיש את זה? תשמעי, מנסים תמיד לעבוד על זה, ואיכשהו באמת לעשות שינוי גם. זה מה שאני מרגיש שאנחנו עושים פה כל הזמן. גם עם כל הזמן שאני נמצא עם דודו, וגם ההיכרות שלנו, כאילו, כל החיים, כי אני באמת מכיר אותה מגיל 5 כזה נראה לי. באמת? כן, כן. היכרות ממש ממש מוקדמת. אז זה איפשהו תמיד היה המטרה, כאילו, את יודעת, להכניס יותר את המודעות, ואיפשהו לגרום לאנשים להבין של... זה מגבלה, ויש כאלה רואים פחות, רואים יותר, וכאילו אין מה לעשות. בסופו של יום, הרגליים שלנו דפוקות, אז מה? אבל יש הרבה אנשים שזה כאילו לא נכנס, וכאילו אני מרגיש שהסטיגמות קשות מדי, וזה בעיה. פה ושם מוצאים איזה בן אדם טוב שככה עוזר וזה, וזה כיף לראות את זה. אני לא חושבת שזה צריך להיות, אבל בתור בן אדם טוב. מרגיז אותי, נגיד... זהו, בן אדם טוב לא מילה טובה, בן אדם מודע. בן אדם כמו יערה, אל תסמיקי. הייתה תוכנית רוקדים כוכבים, והיו שם זוג נכים שרקדו, ואני זוכרת את המנחים, וואי, אני בוכה, זה כל כך מרגש, ואני, מה מרגש? מה, כאילו, הם רקדנים טובים, אז הם רקדנים טובים, זה לא מרגש, כאילו, מה הקשר? למה, זה מרגש כי הם אנשים עם מוגבלויות? כאילו, בואי, איזה קטע. זה כמו החופה שלי, אני בחופה עומד, בא לשבור את הכוס, מסתכל, רואה את כולם בוכים, כל המשפחות, כאילו, לא יודע, סטיב הוקינג עכשיו בא, מחובר, כולו מבובס, איזה נס שהוא התחתן. כאילו, מה, לא ציפיתם? לא, כי רואים את זה כאילו... רחמנות מוזרה כזאת, שזה מאוד מעצבן אותי, אבל... הסתכלתי, צחקתי ושברתי את הכוס לקפיצה עם הקביים. זה כאילו, זה מה שאני חושב על הסיטואציה. איך קוראים לבעלים של טסלה? אילון מאסק. אילון מאסק הוא אוטיסט. נכון? בסדר, הוא אוטיסט, הוא האיש הכי עשיר בעולם. כנראה צריך להיות קצת אוטיסטים כדי להגיע לכאלה מקומות. אני חושבת רק אנשים שיש להם מגבלה והם מודעים למגבלה שהם יכולים להצליח. אנשים עוד פעם? אנשים שיש להם מגבלה, רק אנשים שיש להם מגבלה והם מודעים למגבלה, כי לכולם יש מגבלות, יכולים להצליח בעיניי. מסכים איתה. כי זה חלק מהשלמות שלנו. נכון. עם מי שאנחנו. להיות מודע לזה דווקא להעצים את זה. אי אפשר להתעלם מהחלק הזה. זה מייחד אותך, אז מה תהיה כמו וזה וזה וזה. ויש 1000 קונדיטורים ויש 1000, לא יודעת מה עושים, ושוקולייטרים,
אבל משהו מייחד את יערה, הרבה דברים ברוך השם, והרבה דברים מייחדים אותך, ודודו. אני לא וגם אותי. מעצבן אותי שאומרים לי, נראיין אותך כי את אישה, אין נשים בעסקים, את אישה יזמת, את דתייה, את שונה מהנוף. אל תסתכלו עליי, לא מעניין שאני אישה, לא מעניין שאתה עם מוגבלות, לא מעניין. זה באמת נכון. מעניין העשייה שלנו. לא, אבל העשייה שלנו מעניינת. אז מה אם אני לא גבר אשכנזי משכיל ממרכז הארץ? כאילו, בסדר. כולנו יש לנו אפשרויות להצליח, וכולנו יש לנו אפשרויות לעשות טוב בעולם. וזה לא משנה המוצא שלנו, האזור שאנחנו גרים, או המוגבלות שיש לכל אחד מאיתנו, תאמינו לי, יש לכולם. מחזיר אותי לשיחה עם דדי. כן. דדי, נכון? שגם הוא אמר, אני לא כל הזמן מדבר מוגבל, לא מוגבל, כן מוגבל. תנו לי לעשות את מה שאני עושה, וזהו, זה כאילו, זה יעשה את שלו. יש משהו בגישה הזאת. כן, תסתכלו על העשייה, לא על, כאילו, מה זה משנה, המוצא הזה, כאילו. אבל את מקבלת בטח יציאות, לא? של אנשים, קולגות שבאים וזה. כל הזמן. זה עולה, אי אפשר להתעלם כאילו מה... אני כל הזמן, גם אומרים לי, את מעסיקה אנשים עם מוגבלויות, אנשים יפחדו שהשוקולד שלך לא מספיק טוב. אוי ואבוי. וואו. איזה משפטים. כאילו, את מתוך אידיאולוגיה ולא מתוך רצון זה. אני מרגישה הרבה פעמים שבעולם האוכל והשפים וכל הפלצנות הזאת, שאני כאילו זרה לעולם הזה. ואני דוסית וחשוב לי הכשרות ואני... כאילו, את עושה את כל מה שכביכול יכול לעצור אותך מלהגיע לפסגה? אני עושה את מה שאני מאמינה בו ומה שטוב ומתוך הלב שלי. ואני מאמינה שאם אנשים עושים דברים מעומק הלב שלהם, אז הם יצליחו לעשות טוב בעולם. חד משמעי. לכן אני מתה על עסקה, כי עסקה עם כל הלב, עם כל הנשמה. מה שהיא עושה זה עם כל הלב והנשמה. נכון. אנחנו יכולים לחזק את זה. כן, כן. מדהים, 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 מדהים. אני יכול לדבר איתך עוד שעות. כאילו באמת, זה כאילו חשוב. המסר הוא חשוב. וזה... מי שישמע את זה, לדעתי גם זה יעשה לו משהו. מתוך מקום מעצים, לא מתוך מקום של רחמים וזה. באמת במקום הנכון. כאילו העסק שלך מצליח, העסק טוב. אני רואה את הביקורות. אנשים עם מוגבלות נמצאים בתוך העסק, לא מדברים עליהם. את עושה את הכל בדרך השקטה שלך. אף אחד לא יודע מי עם מוגבלות ומי לא. ואני לא מדברת על זה ולא מפרסמת את זה. פשוט עושה את זה. כמעט כל העובדים שהגיעו אליי, הגיעו בכל מיני דרכים, בגלל סיפור שלא הפריע לי הסיפור עצמו. אבל ידעו שאני כזאת, ידעו שאכפת לי מהאנשים, ושאני רוצה לתת הזדמנויות לאנשים שאחרים לא נותנים להם הזדמנויות. וכל העובדים שלי, גם בתפקידים הכי בכירים, הגיעו מכל מיני רקעים, והרבה עובדים אומרים לי, יערה, הצלת לנו את החיים. החיים שלנו השתנו מקצה לקצה בזכות העבודה פה. ואני מקווה שעוד אנשים כאילו יתחילו להסתכל בעיניים, לכל מי שרוצה לעבוד איתם, לעבוד אצלם, ויסתכלו על הערך האמיתי שבן אדם רוצה לתת, ולא על החיצוניות. אמן. כל הכבוד. אמן, חשוב מאוד. גם הפודקאסט הזה. יערה, את אישה מרגשת וחכמה, לא קשור לזה שאת ירושלמית, לזה שאת דוסית, לזה ש... ואת אשת עסקים, נדירה חושלוקים. את רוצה לספר שהיינו צריכים להכין שוקולד ובית מחשב במקום? אני מחכה לטוויסט, אולי זה מחשב בצורת שוקולד בצורת מחשב, או משהו כזה עם איזה טימפורים מיוחדים כאלה. זה למה היא כל כך מצליחה, כי יש לה כל כך הרבה דברים בראש, והיא זורקת לשם וזורקת לשם וזורקת לשם, לאלף מקומות, בסוף משהו פוגע. משהו פוגע, ולא משהו אם פוגעים. אני מאחל לך שתמשיכי להצליח, ובדרך שלך, בפגישה שלך, ושכולם ילמדו את הגישה הזאת, וללכת בצורה הזאת, ורק ככה אנחנו נהפוך לחברה הרבה יותר מכילה, שוויונית והוגנת לכל האוכלוסייה. אז תודה רבה שבאת. תודה לכם. היה לנו לעונג, ואנחנו נטעם את השוקולדים. איך קוראים לזה? איך אמרת בהתחלה? מה? פרלינים? לא, המילה הזאת. יערה קקאו? לא. מה? קסיס? כן. קסיס. אני גולל את זה אחר כך. וואו, מה אתם חייבים איתו? פעם הבאה שאני בשוק, אני 100% מגיע. תעשו טוב בעולם ויהיה לכם טוב. זה מה שאני קוראת. חד משמעי. המון תודה, יערה. המון תודה. תודה רבה.